האישיות הפסיכית של האדם זהו הדבר היחיד שאותו הוא מכיר בוודאות. הוא מכיר בדיוק מה אני חושב ברגע זה, הוא מכיר בדיוק מה אני רוצה ברגע זה. אני יודע בדיוק אם אני שמח ברגע זה או עצוב ברגע זה. ודאות יש לאדם רק לגבי המציאות הפסיכית שלו. כל דבר אחר מוטל בספק. אני אומנם אינני מטיל ספק, אני פסיכולוגי, אני מטיל ספק כשאתה יושב פה, כן. אבל אני יכול להעלות את השאלה, אולי זה טעות. כלומר, אינני יכול להעלות את השאלה, האם זה טעות שאני רואה אותך. תמיד? יכול להיות שאתה לא קיים בכלל. אבל אני רואה אותה. בוודאי. ודאי.